אתם רוצים משפט לחיים? מה יש פה? נו, תביא משפט משעמם לחיים. נו, כבר אין לנו כוח. עכשיו קורה פה קרמה. מה זה קרמה? זה מילה של שטניות? לא. קרמה, אם אתה עושה משהו רע למישהו, אז אתה תקבל יותר חזק. אז באמונה אשכרה באמונות תפילות, כן? חניונית. יאללה, הלכנו. יאללה לישון. בסדר? כן, אני בסדר. הם לא מבינים שלא, אם מה לעשות את זה. אנחנו מבינים. זה בסדר. יש לי רעיון דיוני. תסתכלו. המשך יבוא.